שלום דוקטור קובי עזרא. שלום. היום נדבר על צמצום פירוק השרירים על ידי חומצות אמינו. אז ספר לנו כיצד ניתן לעשות זאת. גופנו בעל יכולת טבעית לפרק רקמות שריר ולהשתמש בהם לאנרגיה. התהליך נקרא קטבוליזם, כלומר פירוק רכיבים. הוא מתרחש כאשר מקור הגליקוגן שלנו אוזל בגוף, במהלך אימון אינטנסיבי למשל זה קורה. התהליך יכול להביא לפציעות שריר, לצמצום מסת השריר, כלומר פגיעה בפעילות של השריר והקטנתו בעצם, ואפילו לפגיעות קשות יותר. האויב הקטבולי לספורטאים בכלל ולמפתחי גוף בפרט אינו תהליך ידוע שנקרא תהליך גלוקונאוגנזה. בתהליך בעצם הזה נוצרת גלוקוז, שזה חד סוכר ממקורות בלתי פחממתיים. כלומר, הבעיה כאן היא פירוק שרירים, כלומר פירוק חלבונים. ניתן למנוע זאת על ידי הספקת פחממות ואו חומצות אמינו מסועפות שרשרת. היות והגלוקוזה יכולה להתמחזר בדרכים שונות, כגון לדוגמה עקב מתן של BCAA, ברנד של אמינו אסיד, ובעיקר חומצות האמינו לאוצין, שהיא חלק מה-BCAA. לדוגמה, מתן BCAA, ברנד של אמינו אסיד, ובעיקר חומצת האמינו לאוצין, יכול באופן חלקו לשנות צורה לחומצת האמינו אלנין, שהיא חומצת אמינו שמספקת אנרגיה. האלנין מצידה יכולה לשנות צורה לגלוקוזה. כלומר, חד סוכר שמשמש ליצירת אנרגיה, אם שנערכו נמצא ששימוש ב-BCAA במשך ולאחר תרגול גופני צמצם באופן משמעותי את פירוק השרירים, כלומר יש לו אפקט אנטי-קטבולי. בנוסף, BCAA וארגינין, כמו גם טריפטופן ואורניטין, יכולות לסייע בשחרור הורמון הגדילה והשפעתו הנוגדת פירוק שריר האנטי-קטבולית. גלוטמין לפני או בין הארוחות מסייעת למנוע תהליך קטבולי, על ידי סיוע לשמור על מאזן חנקן חיובי בדם. יש לציין גם שלסוג האימון ישנה השפעה על פירוק השרירים. למשל, אימון אירובי בהשוואה לאימון משקולות עשוי לדכא את ייצור הטסטוסטרון ולהגביר את ייצור הקורטיזול, שפעולתם היא אנטגוניסטית אחת לשנייה, ולכן גם להם ישנה השפעה. למשל, לטסטוסטרון ישנה השפעה אנבולית ולקורטיזול ישנה השפעה קטבולית. ולכן, האימון האנאירובי, באופן יחסי לאירובי, שמגביר את השפעת הטסטוסטרון בהשוואה לקורטיזול ולהפך, עשוי בעצם להשפיע על מסת השריר. אתם מוזמנים לעשות לנו לייק ולשתף את החברים שלכם. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשאול אותנו בתגובות.